אנחנו נמצאים בציונו של האדמו"ר מגור רבי אברהם מרדכי ובנו רבי פנחס מנחם זצוקל. זה בדיוק מהשוק מחנה יהודה, שאנחנו יורדים משוק מחנה יהודה, ישר מגיעים לציונים של הצדיקים האלו. אנחנו נמצאים בציונים של גדולי האדמו"רי גור, אביו רבי אברהם מרדכי אלתר ורבי פנחס מנחם אלתר, מהיו גדולי חסידות גור. רבי אברהם מרדכי, הוא הקים את חסידות גור בארץ ישראל. הוא קיבל לידיו בשנת תרס"ה את האדמו"רות מגור, אחרי שאביו בעל השפת אמת נפטר, והחסידים ביקשו ממנו לכהן. הוא סירב במשך חודשים, אחר כך הוא הסכים לכהן כאדמו"ר מגור. צריכים לדעת מה זה אדמו"ר מגור של אז. מדובר על בפולין לפני השואה, היה להם 1,000 בתי מדרש. זאת אומרת, זו הייתה החסידות הכי גדולה בעולם. גם היום אפשר להגיד שהחסידות הכי גדולה בארץ ישראל. וכשהוא הגיע לארץ ישראל, הוא הגיע בערוב ימיו, בשש שנים האחרונות שלו. כאן הוא הגיע, הוא היה כבר סובל ייסורים קשים. זה היה אחרי שכבר הייתה את השואה. מסופר שהוא עלה כמה שנים לפני זה לארץ ישראל. הוא רצה לשכון בארץ ישראל עוד לפני שהיה השואה. וחסידות גור העמידו בית דין בפולין, שהם גזרו על האדמו"ר שבשום אופן אין לו רשות לגור בארץ ישראל, והוא חייב לחזור לפולין ולא לעזוב את כל הקהל החסידים כצאן ללא רועה. סיפר הרב זילברשטיין, חתנו של הרב אלישיב, שפעם אחת הגיע רב אברהם מרדכי מגור לחצור הגלילית. וכשהוא הגיע לשם לחצור הגלילית, הוא הסתכל על סוריה בלבנון, והוא אמר, תצאו מכאן, אל תזיקו פה. מאז מעולם לא נפל טיל או שום קטיושה, שום נזק בחצור הגלילית. ושם הם הקימו קהילה חסידית של חסידות גור. רב אברהם מרדכי היה גאון עצום בכל מחמני התורה, היה לו ידיעה עצומה, והתפילות שלו והדבקות שלו בקדוש ברוך הוא, זה היה לשם דבר. היה לו הנהגות של פרישות, הוא הנהיג את החסידות בהרבה הנהגות מיוחדות רוחניות של קדושה, של טהרה, והוא הצליח לקבץ מסביביו עשרות אלפי חסידים שהלכו לאורו וקיבלו את ההוראות שלו כנתינתם מסיני. המקום כאן ידוע לישועות, ורבים פוקדים את המקום הזה מכל גווני הקשת, לאו דווקא מחסידות גור, אלא ספרדים, לטאים, אשכנזים, חילונים, כל הסוגים מגיעים לכאן להתפלל, כי יודעים שהישועה פה היא קרובה מאוד. אנחנו גם רואים פה לבנות. הלבנות האלו זה, אנשים נוהגים לשים את זה כסגולה מהבעל שם טוב הקדוש, שכשאדם, שהילד שלו יוצא לתרבות רעה, או הבת שלו, רושם הלבנה את הפרטים של הבן שלו, שם פרטי ושם האם, והוא כותב שמה כשם שבערה לבנה זאת, כך תבער ליבו של בנו ליראת שמיים לבתו יתברך. שמים את הלבנה בתוך תנור שמשך שבועיים דולק, והלבנה הזאת דולקת שבועיים באש, תנור שעופים בחולות של שבת, ואחר כך לוקחים את הלבנה ושמים אצל קבר של צדיק 40 יום, ורואים פלא שהילד שב בתשובה, שב לאבי שבשמיים. האדמו"ר רבי אברהם מרדכי זצוקל נטמן בסמוך לישיבת שפת אמת, היות והוא נפטר בשנת תש"ח, שנה שהיה פה פרעות ונהרגו הרבה יהודים, והיה סכנה להביא את הצדיק לקבורה בהר הזיתים בוודאי שלו, אבל אפילו בסנהדריה, ששם פתחו בית קברות, הקימו בתקופת המלחמה, לא יכלו להביא אותו, הייתה הפסקת חשמל, זה היה בחג השבועות שהוא נפטר, ולכן הוא נטמן ליד הישיבה בזמן חשיכה, תמנו אותו כאן. האדמו"ר רבי אברהם מרדכי נפטר בגיל 82, היו לו 5 בנים, 2 בנים נפטרו, אחד בשואה ואחד נפטר על פניו, ושלושת בניו זכו לכהן כאדמו"רים, אדמו"רי גור, כל בן אחד אחרי השני. בסמוך לו נטמן בנו
וסמוך לו נפטר הרב פנחס מנחם, זה בנו, נטמן. הרב פנחס מנחם היה האדמו"ר, הבן הקטן של האדמו"ר, והיה אדמו"ר גדול מאוד, נפטר גם בגיל 80. ובנו היום הוא ראש ישיבת גור, הרב הגאון, הרב שאול אלתר שליטה. הרב פנחס מנחם ידוע כגאון עצום בכל מחמני התורה. הוא למד בחברותא עם אביו, ובגיל בר מצווה הוא פלפל בפלפול עמוק מאוד. זה היה בתקופת המלחמה הקשה, מלחמת העולם, והוא היה שוקוע בלימוד. הבר מצווה שלו היו מעט אנשים, אבל הפלפול שהוא היה נשא, זה היה פלפול עצום ועמוק מאוד בלימוד תורה. כל מהווי חייו זה היה אך ורק לשקוד על התורה, ללמוד יומם ולילה. אביו רב אברהם מרדכי זצ"ל אמר שכשאדם יגיע לשמיים ישאלו אותו מה עשית, אז אמר, אני יכול להגיד שהקמתי את אגודת ישראל, שזה היה ארגון הכי גדול בכל אירופה, של איגוד של כל גדולי ישראל, והקים תלמודי תורה וכל תנועת בית יעקב לבנות חינוך החרדי לבנות ישראל, שעד היום כל בנות ישראל לומדות בבית יעקב בזכותם.